חריף. הרמוני חריף. זה הפויקה של אתמול בלילה, תאמין לי. תגיד, מתי אמרנו הצגת מתקנים? יום ראשון הצגת מתקנים. מה, מתי? ב-6 כזה, לא? 6, כן, יום ראשון ב-6. טוב, נחמד. אז רגע, יום ראשון ב-6. כן, ב-6, ביום ראשון, ב-6 שחוזרים, זה ב-6. באולם? כן, אחי, אתה לא יודע מה הכנו לכם בכלל. רגע, בוא, יש לך מגבונים? כן, הנה, קח, שנייה, אני רוצה לנגף, הנה, קח. תודה. אוי, שנייה, אני אזרוק לך עוד אחד. הנה, קח. יש לך קצת שאריות קקי, לא נורא. טוב, אז ב-16, מתי אמרנו? כן, ביום ראשון? 16 בדצמבר, כן. בשעה 6, כן? בשעה 6, אל תבואו, תביאו מגבונים. אני גנוב עליי 101 כי אני חולה עליי 102 כי אני שרוף עליי 103 אני מחושמל